טוב, אז בעצם מה זה דיבור נכון? איך אנחנו דואגים לכך שהדברים יעשו? אנחנו מתמקדים בתוצאה הרצויה. אנחנו נבקש תמיד לתאר במילים, בין אם אתם חושבים אותם או אומרים אותם, להתמקד בסוף. למשל, אם אני רוצה באמת לקבל שירותי בריאות, אני אגיד שאני חברה בארגון שיש בו שירותי בריאות. עכשיו, המשמעות של שירותי בריאות אומרת שאני לא אפגוש אותם רק כשאני חולה, אלא שאני באמת אשמור על הבריאות שלי, ולשם זה הולך. אוקיי? אבל זה כבר חומר מתקדם. אני רוצה לנסח מילה במילה את מה שאני רוצה שיקרה. לדוגמה, מי שיש לו ילדים, בטח מכיר את הקטע של הקפיצות על הספה. אם אני אבוא לילד ואני אגיד לו, אל תקפוץ על הספה, אל תקפוץ על הספה, מה יקרה? הוא רק יחייך יותר וימשיך לקפוץ. אבל אני יכולה לעשות מזה משהו מאוד פשוט, ומי שניסה, חבר'ה, זה עובד עם ילדים בצורה מדהימה. קפוץ על השטיח. הרי אין לכם בעיה שהם יקפצו, יש לכם בעיה איפה הם קופצים, נכון? לך תקפוץ בחדר שלך. ברגע שאתם מכוונים אותם למטרה הרצויה, אתם מקבלים את הפתרון הרבה יותר מהר. עכשיו תראו, כשאתם אומרים להם אל תקפוץ על הספה, זוכרים, אנחנו יצורים חזותיים, מה הוא רואה בראש שלו? ספה. עכשיו, מה הוא יעשה על הספה? מה הכי כיף לעשות על הספה, שגם ככה הוא כבר עושה? לקפוץ. אנחנו אומרים לו. אוקיי? ואנחנו אומרים לו אל תקפוץ, אז הוא אומר, קופץ ספה, וואי, מגניב, אני הולך לעשות את זה. כשאתם מדברים על תקפוץ על השטיח, קודם כל המיקוד מהספה כבר איננו, אוקיי? הספה כבר לא נמצאת בתמונה. עכשיו אני רואה שטיח, וזה הופך להיות משחק של קפיצה על השטיח. וזה בדיוק אותו דבר גם איתכם. זה לא פה זה נראה דוגמה, כאילו זה רק עם ילדים, לא. זה גם איתכם. כשאתם אומרים לעצמכם מה לא לעשות, תעצרו רגע ותגידו, רגע, במקום להגיד מה אני לא רוצה לעשות, מה אני רוצה כן לעשות?